אורן אלמן, סמנכ"ל רגולציה חברת חשמל, אהלן אורן, מה העניינים? בוקר טוב לך, קלמן. מה המצב? מה המצב? בינתיים שקט ורגוע. עבר עלינו לילה שקט, העובדים שלנו אמנם היו בקור ובגשם ובחלק מהמקומות גם שלג, אבל לא היו תקלות מיוחדות, ואנחנו ערוכים ליומיים הקרובים, שהם בעצם גם מאוד מאתגרים מבחינתנו בגלל הקור שצפוי. עברנו את הרוחות פחות או יותר בשלום, יכול להיות שיצטבר שלג שיכול גם כן לעשות שום בעיות חשמל בשום מקום? כרגע לא, אני מדבר על תקלות בודדות של 50-60 לקוחות בכל הארץ, זה לא משהו. כשאתה הולך לישון בלילה, ספר לי איך נראים הסיוטים שלך? שאני קם בבוקר עם עשרות אלפי מנותקים. כן? זה לא סיוטים, זה סיוט אחד. סיוט אבל שהתממש לפני, מה, שנה או שנתיים? שנתיים, כן, שנתיים הוא התממש, אבל כשיש לך מזג אוויר כזה קיצוני, אז א', באמת אתה לוקח את התפריטים הכי, הכי, הכי קיצוניים, ומעבר לזה אנחנו גם כל הזמן משתדרגים ומנסים למנוע תקלות נוספות, לא תקלות, אבל למנוע משך זמן ארוך יחסית. ראיתי ששינתם אתמול גנרטורים בכל מיני מקומות מועדים. כן, אז אנחנו אתמול עשינו כמה פעולות, זה גם כן חלק מהעניין שחברת החשמל מפיקה לקחים. אז קודם כל שינינו ארבעה גנרטורים ליישובים מבודדים, כמו תקוע, גוש עציון, קריית ארבע, חברון, מבודדים חשמלית. וזה במטרה שאם יהיו תקלות, לא נראה את מה שראינו לפני שנתיים של מסוקים מטיסים גנרטורים לאזורים האלה. זה דבר אחד. דבר שני זה שאנחנו יוצאים כבר את הנחה שבירושלים יהיה קר מאוד היום ומחר, ולכן תהיה עלייה בצריכה, עלייה משמעותית בצריכה של חשמל, ואנחנו שינינו גם תחנת משנה ניידת לאזור עטרות, שבעצם אמורה לתגבר את הספקת החשמל לירושלים עוד 20 מגוואט, פחות או יותר. יש איזה נקודת צריכה שאם אנחנו, אורן, יש איזה נקודת בצריכה שאם אנחנו עוברים אותה, אתה יודע להגיד שהעניינים יתחילו ליפול בכל מיני מקומות? תראה, אין לנו בעיה בתחום ייצור החשמל וגם לא בתחום הספקת החשמל ללקוחות שלנו. כלומר, אין בעיה להפעיל ולצרוך חשמל. עכשיו בדיוק סיימנו הערכת מצב, אנחנו מבצעים כל כמה שעות, ושם כנראה שהיום נשבור את הביקוש לחשמל בחורף, שהיה בדיוק לפני שנה, ב-21 בינואר, 11,900, אז היום אנחנו צופים 12,200, אבל עדיין יש לנו יכולת ייצור של בערך 14 או יותר מזה אפילו, 1,000 מגוואט. כלומר, יש בערך 1,500-2,000 מגוואט רזרבה, זאת אומרת שכל אחד יכול להשתמש במכשירים. ומה קורה אם מגיעים למקסימום הזה? בוא תלחיץ אותנו קצת, בוא נצטרף לסיוטים שלך שנייה. לא, אלה דווקא לא הסיוטים שלי, כי כאן אנחנו יחסית בטוחים. אבל אם נניח במכה אחת יש שורה של תקלות ביחידות ייצור שלנו, אז יש דבר שנקרא השלת עומס. השלת עומס זה אומר שמייצרים הפסקות חשמל רנדומליות. לוקחים מהחלשים, נותנים לחזקים. לא, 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 לא. לא, לא, זה אומר שבעצם בדיוק כמו שנניח כשאין חשמל, כשאין מספיק יכולת ייצור חשמל, אז מייצרים הפסקות חשמל רנדומליות בכל הארץ, כמובן מתחלפות מאזור לאזור בכדי להניע יחידות נוספות ולהכניס בחזרה יכולת ייצור חשמל, אבל זה לא עומד על הפרק והמערכת מאוד מאוד חזקה בהיבט הזה של רזרבה. תגיד לי, אני שואל גם אותך את מה שאלתי את הבחור מעיריית ירושלים, אני רואה מה שקורה בארצות הברית, מדינה שמורגלת הרבה יותר מאיתנו בפיגי מזג אוויר, ועדיין הם לא מצליחים להתמודד עם הרוח והגשם והשלג והסופות כשהם באות בעוצמה כזו, נכון? נכון, זה דבר שדי מתסכל אותנו. ראיתי שם כמות מנותקים מחשמל עצומה. כן, כמות מנותקים מחשמל של יותר מ-100-200 אלף, אני לא יודע כמה בדיוק, אבל באזורים שאתה מסתכל, כמו ניו יורק ווושינגטון, שזה לא איזה עיירות נידחות, הדברים האלה לא קורים בישראל, בטח שלא בהיקפים כאלה, וזה נובע דרך אגב מסיבה אחת מאוד מאוד פשוטה. העובדים של חברת החשמל, חברות החשמל בחוץ לארץ, באירופה ובארצות הברית, לפי הנהלים שלהם לא יוצאים לתקן תקלות בזמן סערה. בישראל זה בדיוק הפוך, העובדים שלנו יוצאים לתקן תקלות. אתמול היינו בסיור באתרות, בתחמש הזאת שסיפרתי לך שהביאו, המנכ״ל היה שם, המשנה למנכ״ל, ואתה מרגיש קור שאני לא מכיר כמוהו,
שחודר לך לכל מיני מקומות בגוף, והעובדים שלנו עובדים בקור הזה. אבל זה בגלל שאצלנו הסכנה היא לא נורא גדולה, גם כשקר מאוד ויש סופות, יש סופות קטנות, ושם כנראה נזרים מאוד גם לשלומם של עובדי חברת החשמל. לא? אני לא מסכים איתך, כי אני חושב שלעבוד תחת מתח חי, בשלג, בגשם, ברוחות הזאת, או תחת טילים בסיטואציות אחרות, זה מסוכן לא פחות מאשר בארצות הברית. אבל ההבדל היחידי הוא שכאן אין קשרות ואין הקלות שאנחנו לוקחים לעצמנו, מבחינה ביטוחית וכל מיני דברים כאלה, והעובדים שלנו פשוט יוצאים, באמת מסכנים את החיים, זה לא פלישה, מסכנים את החיים שלהם, זה תפקידם דרך אגב, אף אחד לא מצפה שיעמדו וימחאו להם כפיים, אבל אפשר להעריך אותם. טוב, מילה אחת בעניין אחר, אורן, לא יכול בלי זה, חשבתי עליך אתמול, משהו נפלא ששמתי לב אליו שם בארצות הברית, אנחנו מדברים איתך לא פעם פה על העיסוק השני שלך, אולי אתה תגיד לי ראשון, לטובתם של בעלי מוגבליות. ראיתי אתמול את מסיבת העיתונאים, או התדרוך, נכון יותר להגיד, של ראש עיריית ניו יורק, ביל דה בלזיו, כשהוא מסביר את המצב, את הסכנות והשלג והסופות, עומד לידו בחור צעיר ומתרגם כל הזמן לשפת הסימנים. מדהים, אין אצלנו דברים כאלה. אז תשמע, יש לנו, אני אומר את זה כל הזמן, בתחום הזה רגע אנחנו שמים מחיצה עכשיו בין מה שאמרתי קודם למה שזה. בחשמל אנחנו לא פחות טובים, אבל בעניינים האלה של אנשים מוגבלות והיחס אליהם אנחנו הרבה פחות טובים ממה שקורה בארצות הברית ובאירופה, והגיע הזמן שנלמד גם את הדברים האלה, כי יש פה בערך 14% מהאוכלוסייה שהם אנשים מוגבלות, ואנחנו באמת לא מתייחסים אליהם. זאת אומרת, זה באמת עצוב, ואני מדבר גם על העניין הזה שאתה מדבר על הנגישות וההנגשה, וגם בהקשר הזה של השילוב האמיתי שלהם. וכן, תודה, תודה שהעלית את זה, זה נכון. לא, מה שבולט שם זה לא באיזה פינה קטנה של המסך אפילו. עומד ראש העיר ועומד לידו, כאילו שניהם מופיעים ביחד, הבחור שמתרגם איתו. תחשוב, זה נורא טבעי, אתה יודע, נכון? זה הדבר הכי טבעי שיכול להיות. כמה שזה טבעי זה לא קורה, נכון? נכון, נכון, 14% לפחות מהאוכלוסייה שהם אנשים מוגבלות. אנחנו פשוט לא מתייחסים אליהם בצורה נאותה. אורן אלמן, בשמחות, הנה הזכרנו גם את העניין החשוב הזה. תודה, אורן. תודה לכם, יום טוב. להתראות. אורי